אני דניאל יהב, יליד יפו, ישראלי, יהודי. באתי לאמונה בגיל 15, בשנת 74. עליתי לצפון ונכנסתי לקהילת פניאל בשנת 81. זקן קהילה ורואה קהילה עד היום. אז ככה, הרקע המשפחתי שלי, אבי ניצול שואה מאושוויץ. הוא היה שם ששת החודשים האחרונים של המחנה הזה. כשהוא הגיע לשם, הוא הגיע אחרי שירו בו בשני הרגליים, עם כדור ברגל, עם עצם שבורה. והוא שרד את זה, הוא עבר את כל הזמן הזה עם כדור ברגל, גם את צעדת המוות. היו המון ניסים שהוא לא קיבל שום טיפול רפואי, לא קיבל דלקת, שום אינפקציה, עד בערך חצי שנה אחרי המלחמה. והמון ניסים, המון ניסים, היה צריך למות הרבה פעמים. ואחרי המלחמה עולה ארצה ב-48 להילחם פה. אם היא עלתה יחד עם אחותי הקטנה אסתר ב-49. ואני בין הזקונים, יש לי עוד אחות אחת רוזי, 7 שנים מעליי, אסתר 10 שנים מעליי, ואני בין הזקונים, נולד ב-59, ביפו. גרנו אז ליד בית אמנואל, ממש מול בית אמנואל. זיכרונות הילדות מהראשונים שלי הם שם בחצר של בית אמנואל. אנדי בעל, שהיה חבר ילדות שלי, יש לנו תמונות שאנחנו בני 2-3. ושם מתחילה הדרך של האמונה. יש שם אחות אחת בשם גברת אליסון, שחייתה עם בעלה שם, הם באו מאנגליה, והתחילה שיעור תנ"ך עם אמא שלי, ומתחילה לבשר לה על האמונה, על ישוע, בצורה שלא שמעה בעבר. אם היא בשלב הזה מאמינה באלוהים, היא תמיד האמינה באלוהים, באלוהי אברהם, יצחק ויעקב. אני זוכר את עצמי בילדות, שאם היא אומרת לי, אם אי פעם אתה נמצא בסכנת חיים, תגיד את השמע ישראל. ככה זה מתחיל. נהגה להכין קבלת שבת. אבי, אחרי השואה, לא רצה לה... עזב את הדת, בקיצור, לא הניח יותר תפילין וכל הדברים, מה שהוא עשה עד תוך כדי המלחמה הוא הפסיק, מלחמת העולם השנייה. ואז היא באה לאמונה, וגם שתי אחיות שלי. עד גיל 15 אני חשבתי שאני ילד טוב, כן? הייתי די מרוצה מעצמי. היה לי רשימה של כמה דברים שלא עשיתי. לא הלכתי למסיבות, לא הייתה לי חברה, כמובן לא עישנתי, ואלכוהול בכלל באותם ימים, לא הייתה בעיה כמו היום. אבל הייתי ילד, כן, ילד של בית, ילד של אמא. יחד עם זה, לא נולדתי מחדש. זאת אומרת, חייתי חיים כפולים. מצד אחד הייתי כמו כל ילד ישראלי, גיל 13 בר מצווה, בבית כנסת הראשי של יפו. דיברתי כמו הילדים ברחוב, התנהגתי, שיחקתי כמו עם כדורגל בשכונה וכל הדברים. ומצד שני, בסוף שבוע הלכתי עם אמא לקהילה. עם אבא לבית כנסת מדי פעם בחגים, ביום כיפור, עם אמא לקהילה כל שבוע. ואז בגיל 15 זה מתחיל עם איזה מסיבת יום הולדת של בת כיתתי, שמתעקשת ומזמינה שאני אבוא ואני אבוא ואני אבוא, ואני לא התכוונתי ללכת, אבל אני מספר את זה לאמי, ואמי אומרת, למה לא תלך? מה כבר יכול להיות? לך למסיבה, מה? טוב, אני הולך למסיבה, ופה מתחילה הגלישה שלי לתוך העולם במשך 5.5 חודשים. אני נקשר לחבורה של חבר'ה מהעולם. ואחת מהבנות שם הופכת להיות חברה שלי. ואנחנו הולכים למסיבות, והולכים לסרטים, הכל בימי שישי בערב, פעם בשבוע ביום שישי בערב, כשביום שבת אני ממשיך ללכת לקהילה. וכמה אני מודה להן שבקהילה שלנו לא לימדו אותנו רק שישוע אוהב אותך כפי שאתה, עם כל החטאים שלך, ולא רק לימדו אותך שאם פעם אמרת שאני מאמין בישוע, אז אתה מגיע לשמיים, אלא לימדו גם מה שישוע אומר, שאם אינך מכשילה אותך, עקור אותה. טוב לך לבוא עם עין אחת לגן עדן, מאשר עם שני עיניים לגיהנום. ואותו דבר, יד ימין, רגל ימין, ובקיצור, ההליכה אחרי ישוע כוללת להרים את הצלב שלך וללכת אחריו, להתכחש לעצמך, להיות מוכן למות לעצמך. וידעתי שאני חי חיים כפולים, ושאני משקר את עצמי.
מצד אחד בעולם, מצד שני בקהילה. ואז כבר איבדתי את כל התחושה והמחשבות של הצדקה העצמית שלי, ונשברתי לפני אלוהים וחזרתי בתשובה. אז לא קבוצת נוער, הייתי המאמין היחידי בתיכון, וחשבתי שאלוהים לא רוצה אותי כבר, לא ירצה אותי, אני חוטא שאני רק ראוי לגיהנום. אבל פה בדיוק נכנס החסד האמיתי של אלוהים, כשחוטא חוזר בתשובה, שהוא מושיט את היד, וזה מה שקרה. מושיט את היד, נטבלתי בבריכה שבכפר הבפטיסטים. באותם ימים רחוקים, גוף המשיח היה כל כך קטן, וכל מעטים באו לאמונה בכלל. זאת אומרת, כל מי שבא לאמונה זה היה משהו מיוחד. בין אם זה אמא שלי, אישה מבוגרת, כאילו יחסית מבוגרת, היא הייתה מעל 40, או בין אם זה אני בגיל 15, זאת אומרת, בין אחד שבא לאמונה עד השני, הבא בתור שבא לאמונה, חלפו לפעמים שנים. מטבילה אחת לטבילה הבאה, זה היה אירוע לא שגרתי לגמרי, זה לא כמו היום. אתה יודע שקבוצות שלמות של נטבלים בקהילות. כן, זה היה מיוחד. אני זוכר שכשאבי מצא פעם ראשונה ברית חדשה בבית, הוא קרא אותה וזרק אותה וצעק ועשה סקנדל, כן? ולאחר מכן, אמי ממשיכה לקיים את השיעורי תנ"ך האלה בסתר, ואני זוכר את המשימה שלי בתור ילד לשחק מחוץ לדלת של הבית, כשגברת אליסון מגיעה ועושה שיעור תנ"ך עם אמי, כך שאם אבי במקרה יפתיע ויגיע, אני הייתי אמור לדפוק בדלת, ואז הם היו צריכות מהר להחביא את התנ"כים מתחת לקריות ולדבר על מזג האוויר, אני מניח. אבל זה לא קרה אף פעם, אבל את התפקיד השומר הזה אני זוכר. כן, זה היה די נדיר, די מיוחד. וזה חסד גדול שכולנו באנו לאמונה מלבד אבי. מתישהו התחלנו ללכת למחנות נוער. ואז הגיעו כל הנוער מכל ישראל, אז היינו אולי 30 בני נוער במקסימום. זאת אומרת, גוף המשיח שוב קטן, פיצפון. אבל זה היה כיף. זה כבר היה כיף. הצבא לא ידע איך לאכול את היהודים המשיחיים. היו יהודים משיחיים שלא לא נשאו נשק וכל מיני דברים כאלה, והוציאו שם רע לכל התנועה שעוד לא הייתה תנועה, הייתה טפטוף בקושי. וכך קרה שאנשים כמו אריה בר דוד, שהוא היה חייל מעולה, מצוין, ומאוד רצו לשלוח אותו לקצונה, המפקדים שלו, לא נתקבל לקורס קצינים. אח שלו, דוד, כבר התחיל קורס קצינים ונזרק מהקורס, ברגע שהבינו מי הוא. ואני דיווחתי על האמונה שלי, עוד ברעיונות, עוד כשרצו לגייס אותי לחיל האוויר, אני דיווחתי, אני התקנתי. חשבתי שאולי על הרקע הזה יעיפו אותי. ולא, זאת אומרת, אותו פסיכולוג שריין אותי, לא עניין אותו שאני יהודי משיחי. זה היה פעם ראשונה שאני מודיע למישהו בצבא, עוד לפני שהתגייסתי, שאני יהודי משיחי. אמרתי, בשביל מה לי ללכת כל המסלול הזה, שיעיפו אותי אחר כך? אני כבר אומר להם מראש. בכל זאת רצו אותי, ובסופו של דבר, כמו שאמרתי, התפללתי וכל הסיפור, חתמתי על ויתור. אבל בשנת 78 אני נכנס לקורס קצינים, ועובר אותו, פשוט עובר את החצי שנה, עובר את זה. כן, אז האדון ברך, תחילת דרך, אחריי באו רבים, הצבא אחר כך פתח. הבין אם יש לו עסק. חיילים מעולים, טובים, נאמנים, ממושמעים. זה היה בשנת 80. העלו אותנו, את הגדוד שלנו מסיני לרמת הגולן. היה משבר הטילים עם סוריה, והייתה סכנה שהסורים ינסו לבצע איזשהו מחטף ברמת הגולן, אולי לכבוש את החרמון או משהו בסגנון. אלו תגבורות כלקח ממלחמת יום כיפורים. וככה הגדוד שלנו מוצא את עצמו במסעדה, צפון רמת הגולן. עושים לנו איזה סיור קו, כשאני יושב בתוך ג'יפ סגור אמריקאי מאחור, שהברזנטים שלו מאובקים, אתה לא רואה החוצה, ואתה מקפץ בתוך הג'יפ ורק מחזיק את עצמך. הייתי קצין מודיעין גדודי, אז ג'יפ מגד, מגד יושב מקדימה, אנחנו עושים סיור, אתה מחזיק את עצמך כדי לא לדפוק את הצלעות במכשירי קשר, בג'יפ הצפוף הזה, ומדי פעם מתכופף לראות מה יש בחוץ, מדי פעם גם עוצרים, יוצאים מפעים מבטים על הרמפות. זה היה היכרות של הקו.
ערב לאחר מכן, הסירנות מופעלות, האזעקה, הצופרים עובדים בבסיס, וכולנו נקראים לרוץ, לצאת, לגונן על הקווים, לרוץ לרמפות. בתור קצין מודיעין, אני נמצא על נגמש חפק, בתא לוחמים, זה המקום שהמגד אמור לשבת, זה נגמש שמשרת גם את המגד, אם הוא לא על הטנק, אז הוא על הנגמש הזה, אני במקום של המגד. לפניי, בתא מפקד יושב איזה סמל בכיר, שוותיק, שמדריך את הנהג לנסוע, ומימיני קצין הקשר הגדודי, שהוא האחרון שקיבל את ההנחיות מהמגד, תוך כדי יציאה לאן לנסוע ומה לעשות. אנחנו מתקדמים, לילה, השמש שקעה, הירח לא זרח, אפלה. נוסעים ללא אורות, ואמצעי ראיית לילה שלנו היו על הפנים באותה תקופה, אז לא הייתם אפילו להוציא אותם. פשוט השארנו אותם בקופסאות. בקיצור, אפלה מוחלטת. הכל בסדר, ופתאום האדון אומר לי, אתה בסכנת התהפכות. פשוט יש לי פתאום את ההתגלות הזאת בפנים. ואני אומר את זה בכל רם לכל הצוות, אני אומר, תיזהרו, אנחנו בסכנת התהפכות, יש פה רמפות. נוספתי לזה הסבר מעצמי, רמפות חקלאיות של הדרוזים, למרות שבדיעבד לא זה מה שהיה שם, אבל פשוט מה אני אגיד להם, בסכנת התהפכות, למה? יש פה רמפות, נוספתי הסבר. הנהג נעצר, ואומר, אני לא רואה כלום, חשוך. והסמל אומר, אני רואה את הדרך, נהג, סע. הוא לא מתקדם. יש ויכוח לאן לנסוע, ימינה, שמאלה, קדימה, קצת, ממש היינו כבר קרובים לרמפה. וארבע פעמים הסמל חוזר על הפקודה הזאת, נהג סע, אני רואה את הדרך. טוב, הוא דיבר בכזה ביטחון, ואני לא רואה בכלל את הדרך, אני רואה את הגב שלו. וגם יש לי קצת תאורה על המפות, אז אני בכלל לא רואה לחשיכה. כלומר, הסיבה שהזהרתי הייתה לגמרי הזרה בפנים בתוך הלב. ואז אני מחליט לבצע תרגולת התהפכות על דעת עצמי. כי ישבתי על הכיסא המוגבה הזה של, של המגד, ואני מוריד את עצמי מהכיסא ומתחיל להכניס את עצמי פנימה, ואני בקושי מעביר את הראש שלי, יורד מתחת לגג, כשהנגמש ככה יורד. עכשיו, בשטח שאתה נוסע יש לך ירידות עליות, זה טבעי, אבל במקרה הזה הירידה לא מפסיקה. והנגמש כבר ככה נוטה, ואז הנהג עוד נתן בלם, וזה נתן עוד איזה פוש קטן, וככה בסלו מושן, הנגמש, בום, מתהפך על הראש. הסמל שעמד לפניי, כמה זה, לא יודע, כמה סנטימטרים לפניי בתא המפקד, נמחץ למוות מיד. הקצין קשר שעמד מימיני, כנראה ניסה לקפוץ או נזרק החוצה או משהו, אבל מצאנו אותו כשהנגמש על הרגליים ועל הבטן שלו. והוא בדרך, במסוק, בדרך לבית חולים, גם כן, נפטר. ואני הייתי היחידי שניצלתי מאלה שהיינו מחוץ לגג. ונזכרתי במי אתה רוצה לפתוח, בי או בעצמך. גם מעניין היה שממש איזה יום יומיים לפני כן, שישבתי במבצעים של הגדוד, והייתה שיחה ברוח הדברים האלה, ואני אמרתי שציטטתי להם מה שכתוב במזמור, יפול מצדך אלף ורבבה מימיניך אליך לא ייגש. אמרתי, אני מאמין באלוהים, אני מאמין שאלוהים ישמור אותי. ובאותו לילה אחרי התאונה, כשאני חוזר חזרה לגדוד, זה היה כבר 2-3 לפני בוקר, אני חוזר לגדוד, מגיעים מולי איזה סמל וסמלת, סמבצית, ואומרים לי, אנחנו זוכרים מה אמרת. אמרתי, מה אמרת? אני כבר לא זכרת, הייתי די בשוק מכל האירוע הזה. ואז הם מזכירים לי, אמרת שאלוהים ישמור עליך. זה היה סיפור עצוב, סיפור עצוב, כן. הייתי בן 19, סיימתי קורס מפקדי טנקים, סמלים. יצאתי, קיבלתי רגילה, שבוע חופשה אחרי הקורס, ובדיוק בשבוע הזה היה מחנה נוער ארצי ביד השמונה, על הגבעה, אז לא היו כל הבתים שקיימים שם היום. ובמקום ללכת הביתה ולתת לאמא לפנק אותי, הלכתי שוב לישון בועלים במחנה נוער הזה. בשולחן שלי יושב אחד המדריכים של המחנה נוער, ומתחיל לדבר על אחת הנערות,
שמספר שהיא תלמידה טובה, שהיא יודעת לאפות עוגות, היא יודעת לבשל, היא יודעת לתפור, היא עזרה לאבא שלה לבנות קיר בבית, היא טובה בכל מיני עבודות יד. וככל שהוא מספר יותר, נדלקו לי הנורות שזאת אשת חיל. כי כשבאתי לאמונה וניתקתי את עצמי מהחברה הלא מאמינה, אמרתי לאלוהים, אלוהים, לא תהיה לי חברה, אני לא הולך לצאת עם בנות ודברים כאלה, אבל בבקשה תן לי אתה את אשתי, ותן לי אשת חיל, ביקשתי ממנו. וידעתי שכתוב שם שהבל החן ושקר היופי, אמרתי אלוהים, אני לא אסתכל על המראה החיצוני שלה, אבל בבקשה שלא תהיה מכוערת. ואז אני במחנה נוער הזה, ושומע את הסיפורים האלה, והנורות נדלקות לי, וואלה, זאת אשת חיל, מי זאת? וזו הייתה שירי, הייתה אז בת 15, אני בן 19, בת 15, אני מתחיל לשים לב אליה במשך הימים הבאים של המחנה. יום שישי לקראת סוף המחנה, אני עוזר את כל האומץ שיכולתי לגרד, וניגש אליה ואומר לה, אפשר לקבל את הכתובת שלך? אני רוצה להתחיל להתכתב. באותם ימים לא היו אס-אמסים, פלאפונים, כל השאר, כתבנו עם עת על נייר, קשרנו את זה לאיזה יונת דואר, לא, שלחנו במעטפה רגילה, אבל לא עד כדי כך עתיקים. אבל תקופה כזאת, כן, לכתוב ולצייר וכל מיני כאלה, רומנטי. והיא הייתה נכדה של קרלוס איוונטו, שהוא עלה ארצה ב-46 מפינלנד. זאת אומרת, שלוש מהסבים והסבתות שלה היו פינים, וסבא אחד מצד אמא היה יהודי גם שנולד בפינלנד, ושעלה ארצה עם אשתו. ומי שקצת מכיר משהו על הטבע הפיני, הם מאוד שתקנים, הם לא דברנים. אז היא הייתה גם כן כזו מאופקת ולא שאלה בשביל מה אתה צריך את הכתובת. אני נראיתי לה מאוד זקן, כאילו מבוגר, מה אני צריך, בן 19, את הכתובת שלה. אבל היא הייתה מנומסת ונתנה לי את הכתובת, אני התעודדתי מהסיפור הזה. ואז הצעתי לה גם תמונה שלי. את רוצה תמונה שלי? אז היא בחרה תמונה שוב בנימוס. בדיעבד זה היה טוב, כי ההורים שלה היו בפינלנד באותה תקופה. עכשיו, מה שקרה, היא הייתה צריכה בתחילת הקיץ להחליט או שהיא נוסעת לפינלנד לחופשת קיץ ארוכה בפינלנד הנעימה, או שהיא נשארת בישראל החמה לטובת שבוע אחד מחנה נוער. והיא בחרה להישאר בארץ, לבד עם איזה אחת ששמרה על הבית שלהם. וזכיתי, אז היא לוקחת, אחר כך כשההורים שלה חזרו ארצה והם כבר שמעו שיש מישהו שמתעניין בבת, אז לפחות הייתה להם תמונה שיכולה להראות וזה קצת עזר, שהם לא מיד קטעו את הקטע הזה. בכל אופן, זה היה יום שישי. יום שבת היא נשארה עדיין בתל אביב אצל חברה אחת מאמינה בשם סוזן, שבאה לקהילה ברמת גן, אז שוב ראיתי אותה, רק שלום שלום, לא יותר. ביום ראשון בערב היה מפגש של אחרי מחנה, של כמה מהחבר'ה שהיו באזור המרכז, זה היה בבית של אסתר, אחותי, והלכתי, וגם היא באה. עכשיו אני יושב שם בערב עם החבר'ה, ובפנים, בתוכי זה בוער, אני צריך להגיד לה שהכוונה שלי היא רצינית, שאני לא משחק. אני אומר לה, תראי, ביקשתי את הכתובת שלך, אני רוצה להכיר אותך, אבל תדעי לך שהמטרה שלי זה להתחתן איתך. ושנה לאחר מכן התארסנו, וכשהייתה בת 17 וחצי התחתנו. בעודי בצבא, אני עוד בקבע, והיא עפתה את עוגת החתונה שלה, ארבע קומות על עמודים, מקושטת בברדים מסוכר שהכינה בעצמה, והיא תפרה את סמלת תקלה שלה בעצמה. אז היא לא הייתה סתם נערה בת 17 וחצי, היא הייתה מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מיוחדת, וכמה פעמים עד היום אני מודה לאלוהים עבור האישה שהוא נתן לי. היא התאימה טוב יותר מאשר כפפה מתאימה ליד. אז ככה, אני יוצא מהצבא, משתחרר מהצבא, והדבר הראשון שעשינו, ממש, היום הראשון של החופשה, שלושת הימים הראשונים של החופשת שחרור שלי, או חופשת שחרור, לקחנו של צום ותפילה, וממש בער לי בלב לדעת, אדון, מה אתה רוצה עם החיים שלי? ובימים האלה של הצום ותפילה, אדון שם לי בלב איזושהי תמונה מנטלית כזאת, ותיאבון, כמו תיאבון, כמו רעב לעניין הזה, שאני הולך לעבוד באיזשהו מקום עבודה ששייך למאמינים, עבודה עם הידיים, עבודה פשוטה, מקום עבודה שמתחיל את הבוקר עם תפילה. עכשיו מדובר ב-1981,
איפה יש מקום עבודה של משיחיים בארץ ישראל. גוף המשיח עדיין קטן, ברוב הערים בישראל אין קהילות, בטבריה אין קהילה. מה שכן הייתה בטבריה הייתה קבוצת בית שהחלה כבר בסוף שנות ה-70, עוד בעודי חייל מבקר פה, זה מתחיל הדבר הזה. ואני מטבע הדברים הצטרפתי לקבוצת בית הזאת, ושם סיפרתי יום אחד את העדות על מה שקרה איתי בצבא, התהפכות נגמ"ש וכל זה. ויושב שם אח אמריקאי בשם קנט קול, ששומע את העדות ומזמין אותי לרעיון. מסתבר שיש לו, הוא פתח מפעל קטן בטבריה, מפעל הרכבה לאנטנות של מוטורולה, והוא רוצה להציע לי עבודה. לא היה לי מושג שיש את הדבר הזה. אני מגיע למשרד שלו, יושב שם, שיחה נחמדה, והוא מספר שכל בוקר מתחילים בתפילה של איזה רבע שעה. הרוב העובדים היו טבריאנים רגילים, זאת אומרת, הם לא השתתפו בזה כמובן. מדובר על כמה מאמינים שמגיעים כמה דקות לפני ומתפעלים. ומיד ידעתי, זה המקום שאני אמור לעבוד בו. אמרתי לו, אני בא לעבוד. אני עומד לצאת מהמשרד שלו, עומד בדלת, ואומר לי, רגע, עוד לא דיברנו על המשכורת שלך. אמרתי לו, לא משנה, אני אראה את זה כשאני מקבל את התלוש הראשון, אני בא לעבוד פה. לא שאלתי כמה תשלם לי, לא שאלתי איזה עבודה, אני בא לעבוד. וכן, ואז אני מתחיל לעבוד שם, וכל כך עם שמחה, הייתי פועל ייצור פשוט, בעבודה הכי מלוכלכת שהייתה לו במפעל, זה משהו, איזה טבילה של אנטנות ב-PVC, נוזלים, תנורים של 200 מעלות צלזיוס, וחם, ואם אתה לא נזהר אתה נשרף, לא משנה, אבל אהבתי כל רגע, כי הייתי במקום שידעתי שאלוהים רוצה שאני אהיה בו. כל הסיפור הזה לוקח את כל שנת 86, אני מאוגוסט 85, כל שנת 86 זה המוות, זה לא יום ולא יומיים, זה היה תקופה מחרידה, מרה, דמעות. אני מגיע הביתה, נופל על הרצפה בחדר שינה, על הפנים, זועק לאלוהים. הטלפונים של ספקים שאנחנו לא יכולים לשלם להם, שברו לי את הלב. עובדים שעבדו, אני לא יכול לשלם משכורות, אספתי את העובדים, בפעם הראשונה שלא יכולנו לשלם משכורות, ואמרתי להם, תראו, אין לי כסף לשלם משכורות. כל כסף שנכנס, נכנס לחברה, לדברים הכי הכרחיים. או לשלם חובות, או להעלות תפוקה. ואלוהים עזר לנו בצורה מדהימה. עכשיו, מה שקרה זה שיום אחד הבעלים בא, קן קול, ואומר לנו, מביא איזה חוברת ששם יש, אתה יודע, מדברים על מערכת עתידית, סלולרית, שיבוא יום שלכל בן אדם יהיה את הטלפון הצמוד אליו, לא קשור לקבל לקיר, ווואה, זה נשמע מדע בדיוני. לא משנה איפה תהיה בעולם, אפשר יהיה לאתר אותך. מה זה הדבר הזה? תפתחו אנטנות לדברים האלה. טוב, אז מחלקת ההנדסה מתחילה לפתח אנטנות, איזה מגה הרצים אחרים, 800, 900 מגה הרצים. ומה שקרה, זה שבשנת 87 מוטורולה הקימה מפעל, או כבר לפני כן הקימה מפעל בארצות הברית לייצור אנטנות לעצמם, לפלאפונים, והיה להם 30-40% נפולת, סולת בקו ייצור. היה איזה שלב אחד בתהליך שהם לא ידעו לעשות. היו מזריקים את האנטנה ומפוצצים את הרכיבים האלקטרוניים בפנים, ו-30-40% היו לפח. היה מצב שהיה להם מכשירי פלאפון ולא יכלו למכור, כי היו חסרות האנטנות. ואנחנו באים ואומרים, תנו לנו הזדמנות. והם אמרו, אתם לא הצלחתם עם האנטנות הפשוטות, VHF, אתם רוצים. אבל הם היו כל כך נואשים שהם שולחים לנו איזה 100 אינסרטים, זה הרכיבים האלקטרוניים. ואנחנו מכונים ומחכים, וכל הלילה עובדים, ולמחרת שולחים להם מתוך 100 אנטנות, אולי 97 טובות, ושלוש שפסולות, אבל זה נגלה ראשונה, זה סמפלס, כן? זהו, הם השתכנעו שאנחנו מסוגלים לעשות את זה. אלוהים נתן לחבר'ה שלנו את החוכמה איך לעשות את זה, זה לא אני, זה החבר'ה בייצור ובהנדסה. וזה סוד, אנחנו לא אומרים להם איך אנחנו עושים את זה. אותם גם לא מעניין, העיקר שיהיה להם אנטנות, ואנחנו הופכים להיות הספק, לא היחידי, זאת אומרת, לא הראשי, אלא היחידי, בכל העולם של מוטורולה. מהבור, מחובות, האדון מוציא אותם. פה ושם קיבלנו קצת עזרה, זה קיבלנו פה ושם, אבל אף אחד לא היה מספיק טיפש להשקיע ממש סכומים כאלה. ובשנת 91
אנחנו זוכים בפרס קפלן על ידי ממשלת ישראל, מוזמנים לכנסת, יש אירוע גדול, 600 מוזמנים. מקבלים את הפרס יחד עם אחרים שאתה יודע, ברכו את ישראל בצורה מיוחדת, פיתחו נשק מיוחד, לא יודע, כל מיני מדענים וכאלה. אז זה בשנת 92 זה קורה שבוקר אחד אלוהים מדבר אליי ואומר לי, תעזוב את הכל ולך להיות רואה קהילה במשרה מלאה. ונותן לי תמונה חדשה של החיים. אני נהיה רואה קהילה, עוזב את התפקיד. ואז מתחילה השנה הראשונה, שנה מאוד קשה. בשנת 83, אחרי שבחרנו זקנים בקהילה, התחילה רדיפה. זה התחיל בסעודת אדון אחת במוצאי שבת, אספה של סעודת אדון. הגיעו חרדים בחוץ, אנשי יד לאחים, זרקו אבנים פנימה, אבן אחת פגעה לאחת האחיות, לאשתו של קן קרול, בראש, הפילה אותה. זה אחות שנפצעה ברגל משברי זכוכית ודברים כאלה. הם קיללו אותנו, הם ירקו עלינו, הם צילמו אותנו, אחר כך זה הופיע בעיתונות המקומית. כתבות נוראיות שמזהירות האנשים להתרחק מהמיסיונרים המסוכנים, נאצים. יותר גרועים מהנאצים אתם, הנאצים שרפו את הגופות שלנו, אתם תשרפו בגללכם, הנשמות שלנו ישרפו בגיהנום ודברים מהסוג הזה. כל שבוע שברו לנו את החלונות, אנחנו תיקנו במשך השבוע, המשטרה אף פעם לא הייתה שם לגונן עלינו, למרות שביקשנו. וכעבור מספר שבועות הרגשנו שאדון אומר לנו לצאת מהמקום, להחזיר את המפתחות לבעל הבית. עשינו את זה, וטוב שעשינו את זה מיד, מכיוון שיומיים לאחר מכן מישהו פרץ, דתי אחד פרץ למקום והעלה אותו באש. והפכנו להיות לקהילה חסרת בית, הסתובבנו על הערים, ושם קיימנו בחורשה קטנה את האספות במשך מספר שנים. היינו קבוצה קטנה, אולי היינו 50 כולל ילדים. היום הקהילה גדלה, אנחנו 550, וממשיכים לגדול. האתגרים שעומדים בפנינו זה לפרוץ דרך חדשה. פה אלוהים בונה משהו שהוא ישראלי, שהוא מקומי, אבל שאנחנו בונים את עצמנו לפי התוכנית ולפי הרצון של אלוהים. אנחנו צריכים לבנות משהו שהוא, להמשיך לבנות משהו שהוא מקומי, אלא לפרוץ דרך קדימה. זה מה שאני רואה.